זהו, לא לדבר. נתחיל בפעלול הבא שלנו. אני מוציא שני גפרורים, שלושה יותר נכון, מהקופסה שהגופרית שלהם עדיין חיה, לא שרופים כמובן, וגפרור רביעי. שם גפרור אחד בצד של הקופסת גפרורים והגפרור השני בצד המקביל אליו. כן, שימו לב, סוגר את הקופסה, מבליט את הגפרורים עד כמה שאפשר כדי שלא יפלו, יחזיקו מעמד. כן? תראה למצלמה. אני מראה את זה למצלמה, אני מתקרב, אתם רואים את הגפרורים איך הם דפוסים? את הגפרור השלישי אני מניח בצורה כזאת, צד אחד מחובר לגופרית וצד אחד מחובר לצד שאין גופרית, וזה יוצר מסגרת מסוימת, ואז את זה אני אמור להדליק. רק שנייה, תכף הפעלול מגיע כמעט לסיום ולתוצאה שלו. אני אמור לתפוס פה את הגפרור, רק רגע, בין הגפרורים, צד אחד שיתחבר לגופרית. כן, רגע, אני אעזר קצת בשולחן, אולי אתם יכולים גם, אין פה שום חוקים, אתם יכולים לעזר בשולחן אם תרצו, אבל מה שתרצו, כי זה קצת לא מסתדר, אבל זה יסתדר. שימו לב איך אני אדליק את הגפרורים, את הצד של הגופרית המחוברת עם גפרור, והגפרור הזה יתחבר לשני. פעלול פשוט ונחמד. שימו לב רגע, עוד שנייה, הנה. עכשיו אני אמור להדליק את הצד של שני הגפרורים ביחד, וזה אמור להתחבר, הם אמורים להתחבר. שימו לב, הם יהיו חתיכה אחת. אם צריך לעזור טיפה, אני מזיז את הגפרור השני כדי שזה יוכל להתנתק. שימו לב לחיבור היפה שיוצר בין שני הגפרורים, הם נהיים יחידה אחת. שימו לב, עד הסוף הוא נשרף, הם מתחברים. זה פעלול קטן, קצר ונחמד. טוב, בצד שני. אוקיי, זהו.